רצח סובב עולם, פודקאסט על רוצחים סדרתיים עם רשל ושי. בשידור. וואו, אחרי הרבה זמן שלא. כמה זמן לא אמרנו את המשפט הזה? אני חושבת 5 חודשים. כן, מאוד אולי יכול חצי להיות. שנה. וואי, אני בהלם. שומעים אותי טוב? לא שומעים אותי נראה לי. למה? כי אין קווים. יש קווים. טוב. אוקיי. איך מתחילים? רגע, בוא נעשה סדר. אנחנו מנסים לחזור. נכון. אחרי תקופות מבחנים, חול וכזה. כן. זה קשה לחזור. אבל היום אנחנו מקליטים, אני מקווה 2 פרקים, כי איך שסיימתי את המבחנים נכנסתי לזה ברבק, אז יהיה כיף, וננסה להתמיד, כמו תמיד, פעם בשבועיים. ובכל מקרה, אנחנו מעדכנים בקבוצות, אז תעקבו, קבוצת הטלגרם והפייסבוק, ואנחנו אוהבים אתכם שכתבתם לנו ושאלתם איפה אנחנו, זה היה מאוד נחמד. אז תעקבו, ואם אתם יכולים גם לדרג אותנו באפליקציות שאתם שומעים, זה מאוד יעזור לנו, כי באמת, למרות שלא היינו פעילים, קיבלנו חשיפה די גדולה בתקופה הזאת, כאילו... כן, מלא... עלה לנו עוקבים על זה שלא יהיה לנו כלום, וזה נורא מפתיע, וקודם כל ברוכים הבאים, מי שלא שמע... נכון, ברוכים הבאים. מי שלא שמע אותנו בפרקים חדשים, אז תודה שאתם איתנו, ומי שנשאר עד עכשיו, אז עוד יותר תודה שאתם איתנו. נכון. אין עליכם. יש לנו קהילה טובה ויפה. ושי, אתה חייב למאזינים שלנו סיפור. אתה זוכר מה סיפרת לי? לא. הזיכרון שלי לא פועל, יש לי יותר מדי דברים. נכון, אבל זה היה לפני איזה, טוב, זה היה לפני כמה חודשים, פשוט מישהו זיהה אותך, אתה זוכר? נכון, אמרתי שאני אגיד לו שלום. מישהו במכללה זיהה אותי, אז אתה יודע מי אתה שאמרת לי שלום, ממש ריגשת אותי שם ועשית לי את היום. אז כן, נכון, יפה שאת זוכרת, וואו, אני לא זכרתי. כי זה מרגש, מה, תקשיב, זה ממש כיף, כאילו, יצא לי רק לשווק את הפודקאסט, אף אחד לא זיהה אותי באוניברסיטה, אבל מי ששיווקתי לו והתלהב, הם התלהבו כאילו, והתחילו לשאול אותי מלא שאלות, ואיך, ולמה, וכמה, וזה גם כיף, אבל כאילו, הלזהות זה level up, זה עוד לא קרה לנו גם. כן, הייתי בשוק. זה נורא נחמד. גם במיוחד שהתמונה שלי שם היא תמונה נורא ישנה, כאילו היא לא, השתניתי מספיק מאז. לא השתנית. שיער, די רזיתי. לא, אבל בפנים אתה... קיצר, זה היה מפתיע ממש, אז כן, תודה לך. כן, איזה כיף לנו, כיף לך. מה עוד? מה עוד נגיד? נגיד עוד משהו? לא, אני לא זוכר איפה אנחנו נגיד. אז אני רק אזכר. בוא נעשה אזכר. אזכר, כן, בעיקר בשבילך נראה לי. כן. כזה מישהו שהקשיב לפרק הקודם לפני יום. נכון. ועכשיו כזה, על מה הם מדברים? מה, כמה זמן לא הקלטנו? אני חושבת... 3 חודשים? אני חושבת 5 חודשים במשהו כזה. זה הרבה זמן, והמוח שלי... אוקיי, אז... אנחנו נמצאים באסיה, זה קודם כל, זה העונה. לא נכון. ובגלל שיש לנו הרבה סיפורים מעניינים, אז אנחנו תקועים באותה מדינה, אנחנו נתקענו על יפן, הפרק הקודם היה על ג'ונקו, זוכר? על הבחורה שעברה התעללות מאוד קשה. אז זה היה כזה פרק בונוס, כי זה לא היה רוצח סדרתי. עכשיו אנחנו נהיה רק על סדרתיים, אין יותר התחכמויות מהצד שלי. כן, אני אגיד רק. כן. אנחנו, רשל, נורא אוהבת את ההתבטאויות. אוקיי? היא אוהבת להיכנס לפריטי פרטים. לא, כאילו, נגיד, איך הוא רצח, אז היא נורא אוהבת לחקור את האיך, את הדפוס. נכון. אין אצלנו צנזורה. נכון. כן, קיבלנו על זה כמה הערות, זה נכון. נכון, אנחנו לא נשנה את זה, יש אנשים שאוהבים את זה, יש אנשים שלא. בפרקים שיש יותר זה, אז כמובן, אבל בעיניי כל פרק יש אזהרת טריגר, כי אנחנו
לפי דעתנו גם נורא חשוב לתת מקום לקורבנות. נכון. שידעו מה קרה להם, נכון. שידעו את הזוועות שהם עברו, זה נותן להם מקום, ובגלל זה אנחנו עושים את זה גם ככה. כן, ולתת אזהרת טריגר מסוימת, זה פשוט גם הורס לפי דעתי את הסיפור, כי אנשים כבר יודעים מראש מה הולך להיות באיזשהו מקום, וגם זה הקונספט, התחלנו ככה, אנחנו ממשיכים ככה, וכאילו, אולי זה לא מתחשב להגיד, אבל התכנסנו בשביל להקשיב לטרו קריים, וזה טרו קריים. כאילו, אפשר לצנזר, אבל זה פשוט הופך את זה בעיניי לפחות מעניין. ואם אני סבלתי, גם אתם תסבלו. סתם, אני אוהבת אתכם. כן יאמר לרשל שאם יש משהו שיודעת שיהיה יותר מדי, אז היא כן מצנזרת. נכון, בפרק הקודם אני ממש אמרתי בהתחלה שזה פרק קשה, ואמרתי גם איפה להתחיל לדלג מי שצריך, כי זה באמת, לי הוא היה קשה. אני זוכרת שפשוט ישבתי, קראתי עליה, והייתי גם במקום ציבורי, וזאת הייתה הטעות הכי גדולה שלי. אני כמעט בכיתי. באמת. אני לא בוכה כאילו מפרקים שאני חוקרת עליהם. אז מי שטוב לו ואוהב את זה, מוזמן להישאר. מי שקשה לו לשמוע את זה, זה בסדר. אז זה בסדר. מקסימום תדלגו על החלקים של הקורבנות. נכון. רק תשמעו את הקורבנות. נכון. ולא מה קרה להם. כי אפשר להבין מתי מתחילים לספר מה קרה להם. וזהו, מה, נתחיל? כן, יאללה, בואו נתחיל. אבל אתה יודע מה? דווקא הפעם אני כן רוצה לתת אזהרת טריגר. זה אפילו לא אזהרת טריגר, זה פשוט משהו. הפרק היום הוא מיוחד, כל הפרקים שלנו מיוחדים. אבל בוא נגיד ככה, הכינוי של הרוצח שלנו הוא רוצח הטוויטר, אוקיי? ולא שמעת עליו? שמעתי. שמעת? פאק. אבל אני לא מכיר את הסיפור. שמעתי את השם. אוקיי, הוא די מוכר, כאילו הניקניים שלו די מוכר, כי זה באמת משהו מיוחד. אני כן אגיד שאני נורא מזדהה עם הקורבנות מהבחינה שהוא הרי מצא אותם, כמו שאפשר להבין, דרך הטוויטר והכל, אבל הוא חיפש קורבנות נורא ספציפיים, אנשים שיהיה מאוד קל לתפוס דרך הרשת, ואני אישית מאוד מזדהה, ובאמת היה קשה לי לקרוא את הנסיבות למה הקורבנות הפכו לקורבנות, אז אני אגיד שיש פה, יהיה פה הרבה עניין של ביטחון ברשת, פחות אלימות כמו בריונות, אבל כאילו כן ניצול של חולשה ברשת, אוקיי? אז זה הדבר היחיד שאני יכולה להגיד, כי הרבה יכולים להזדהות עם זה. זה משהו שכולנו נחשפנו אליו, ואני מניחה שכל אחד חווה איזושהי אלימות ברשת, לא יודעת, איזשהו גנאי שהוא חווה אנחנו בטוח חווינו עם הפודקאסט. אבל כן, זה לא אותו דבר כמובן. וטוב, יאללה, בואו נתחיל פשוט. אז אני מניח שזה גם רוצח מהשנים האחרונות. כן, כן. באופן מפתיע כן. כאילו דיברו עליו לפני עשור, אבל גם לאחרונה. אז אולי עוד יותר טוב שנדבר על זה, להעלות מודעות לדברים כאלה. טוב, יאללה, שליפים שלי. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל מאוקטובר 2017, אוקיי? כשהתקשרו לבחור, אוקיי? אני לא יודעת מה השם שלו, לא פרסמו את זה ברשת, אז נקרא לו בחור. מתקשרים אליו ואומרים לו, שלום, אנחנו מהמוסד שאחותך נמצאת בו, היא כבר לא הגיעה לכמה סשנים שלנו, והיינו רוצים לדעת אם אתה יודע איפה היא, כי היא לא עונה לנו לטלפונים. והוא ככה לא מבין מה הקשר. כאילו, הוא יודע שאחותו, שקוראים לה אייקו שמרה, היא הייתה בת 23, היא הייתה מתמודדת נפש, והיא הייתה הולכת לכזה סשנים חברתיים כדי ככה, אתה יודע, להתמודד עם החרדה החברתית שהייתה לה ועוד כל מיני בעיות. והוא בהלם שהם אומרים לו את זה, כי אייקו נורא התמידה בסשנים האלה, וזה היה לה מאוד חשוב, והתחילה להשתפר. והוא אומר, אני לא יודע איפה היא, אבל אני אבדוק ואני אחזור אליכם. אז דבר ראשון, הוא הולך כמובן לדירה שלה. הייתה לה דירת חדר, ממש כאילו מקום פצפוני. הוא נכנס, וקודם כל הוא בשוק מהסדר. זה פשוט נראה שהיא סדרה את החדר, ובאמת הלכה, ולא רצתה לחזור. זה לא שהיא השאירה משהו,
או אתה יודע, המיטה הייתה לא מסודרת, הכל היה מסודר באופן מופתי, והוא לא מבין לאן היא כבר יכלה ללכת, כי לאייקו לא היו חברים או משפחה, הוא בעצם היה המשפחה היחידה שלה. לאן היא כבר יכולה ללכת ולא להודיע לו, היו להם תוכניות והכל. והדבר היחיד שהוא רואה זה פתק על השולחן, שכתוב בו, סליחה מכולם, סליחה אחי, תודה על הכל. ופה הוא נכנס לפניקה, כי הוא לא מבין מה היא יכולה כבר לעשות. אז קודם כל הוא מתקשר מיד למשטרה. אני לא אגיד כבר כמה פעמים המשטרה אמרה, כי זה ספוילר, אבל זה לא הפעם הראשונה ולא הפעם השנייה שהמשטרה שומעת משהו כמו אחותי, הבת שלי, בדודה שלי, ברחו מהבית, אנחנו לא יודעים איפה הם, אנחנו מפחדים שהן יעשו לעצמן משהו, והמשטרה הייתה עונה בכל המקרים האלה על, כאילו אותה תשובה. הן נערות, הן יחזרו, אל תדאגו. כמו כל משטרה טובה בעולם. כן, חד משמעית. אז רגע, אני מניח שהוא מחפש ברשתות חברתיות אנשים עם התמודדות נפש שלא יראה שהם יכולים, כאילו, אם הם ייעלמו... הרוצח, זה מה שאתה אומר. יפה. אם הם ייעלמו, אז כאילו, הם יתאבדו, כי הם מתמודדי נפש. אתה קרוב, אתה מאוד קרוב, אבל אז כמו שאמרת ברשת, לאח שלה היה את הסיסמה לפרופיל שלה בטוויטר. אז הוא אומר, מה נשאר לי לעשות? אני אחפש שם? והוא רואה מה הפוסט האחרון שהיא כתבה. והיא כתבה ככה: אני רוצה לעזוב, אבל אני מפחדת לעשות זאת לבד. אם אתם רוצים לעזוב איתי, תכתבו לי. אני בת 23 מטוקיו. הוא ידע שעברו לה בראש מחשבות כאלה, אבל הוא לא הבין מאיפה זה בא, מהבחינה שהתחילה להשתפר, וכאילו גם היא רוצה לעשות את זה עם מישהו, היא מפחדת, היא כאילו רוצה ולא רוצה, והיא לא שיתפה אותו את זה. הוא כמובן נכנס לחרדה, ואז הוא רואה שמישהו ענה לה על הפוסט הזה, והוא ענה, אני מוכן כאילו לעשות את זה איתך. ואז הוא רואה מי זה הפרופיל הזה, ובגלל שהפרופיל לא היה הכי חכם בעולם, אפשר היה להבין גם מי עומד מאחורי הפרופיל, אוקיי? הוא מוצא את הבן אדם, אני טיפה מקצרת פה, אבל אחר כך אני אכנס לזה יותר לעומק, אבל הפואנטה שהוא מוצא מי זה, אוקיי? את השם האמיתי והכל, הוא פונה למשטרה ואומר, תקשיבו, אני בטוח שהוא השם בהיעלמות של אחותי, והם אומרים, טוב, אנחנו נלך לבדוק אותו, אוקיי? הם מגיעים לבית של הבחור הזה, פותח להם הבחור הכי רגיל, הכי ממוצע, כזה שיער סטור, כמו שהם עושים לעצמם, כזה שיער ארוך חלק, פוני כזה נורא נורא ארוך, כזה שחיף, פותח להם את הדלת, עכשיו הם מיד מריחים ריח דוחה, אוקיי? כאילו, ממש פתח טיפה ריח דוחה, אז דירה גם קטנה, אז זה לא שיש הרבה מקום. ואז הם אומרים לו, שלום, אתה יודע איפה אייקו שמרה? והוא ככה מסתכל עליהם, בהתחלה הוא כאילו נבהל, ואז הוא כאילו נרגע, לא ברור מה עובר לו בראש באותו רגע, אז הוא פותח את הדלת עוד יותר, ואז הם רואים שבאמצע החדר יש 8 ארגזים, פשוט באמצע החדר אחד על השני. הוא מצביע על אחד הארגזים ואומר, היא שם. והשוטרים כאילו, הם לא יודעים מה לעשות, אז הם מתחילים להסתכל בתוך כל ארגז, מה זה היא שם? מה זה אומר היא שם? ועכשיו אני אקריא מה הם מצאו בכל ארגז. אז בארגז הראשון היו 2 ראשים חסרי צבע עם עיניים פקוחות. בארגז השני היו 2 ראשים נוספים. ארגז שלישי, 6 עצמות אדם וחתיכות בשר שהתברר בדיעבד שהיו איברים אנושיים. ארגז רביעי, 41 עצמות אדם וראש נוסף. ארגז חמישי, 77 חלקי אדם. ארגז שישי, 32 חלקי גופות, 3 ראשים, כשאחד מהם מכוסה, הפה שלו מכוסה בסלוטייפ. ארגז שביעי, עצמות אדם שהיו מסודרות כמו טטריס כדי שהם ייכנסו כמה שיותר, וארגז שמיני היה ריק כי הוא רצה למלא אותו בקורבן הבא שלו. סך הכל הם מוצאים 9 ראשים ו-240 עצמות, ובנוסף לכל זה הם מצאו כל מיני כלי מטבח כמו סכינים, בלנדר, חבלים בבית שלו, שפשוט היו מכוסים בדם שהוא לא הצליח לשטוף. 9 ראשים. נכון. אז זה אומר ש9 קורבנות היו. נכון.
הוא הגיע ל9, שזה עדיין... מצחיק שמי שתפס אותו זה לא המשטרה בכלל. נכון. כי המשטרה, כמו שאמרת, לא עשתה כלום. ברור. אז בעצם היום אנחנו מדברים על רוצח הטוויטר טקיהירו שירשי, אוקיי? עוד פעם, איך? טקיהירו שירשי. אוקיי. שירשי, כן. ויאללה, בואו נתחיל. אז טקיהירו שירשי נולד ב9 לאוקטובר 1990 בטוקיו. אבא שלו היה כזה... פועל, כאילו לא איזו עבודה, אתה יודע, מי יודע מה, לא היו משפחה מאוד עשירה, אבל כן הייתה לו משפחה נורמטיבית ובית רגיל. אני לא יודעת אם היו לו אחים, אני לא יודעת מי אימא שלו, כי אין עליו כמעט שום מידע ברשת, ובטח שלא על הילדות שלו. אז זה מה שאנחנו יודעים. אנחנו גם יודעים שהוא היה ילד מנומס, שקט, הוא היה כזה ממוצע מינוס בלימודים, כאילו... הכי רגיל. אפשר להגיד שהוא אפילו היה כזה ילד שקוף, כאילו, ברמה, כאילו, הדוגמה שהכי הדהימה אותי, שכשהוא התפרסם על הרציחות, אתה יודע, עם השם, עם התמונה והכל, אנשים שלמדו איתו בכיתה לא זיהו אותו. וואו. כן, והוא לא היה עכשיו ממש מבוגר אחרי בית ספר, ולא משנה, הם לא זכרו שהיה להם ילד כזה בכיתה. איזה הזוי, כאילו. האנשים השקופים, בסוף. כן, וגם השוטרים כשהם ראו אותו, כאילו, הכי נראה רגיל, הוא כל החיים שלו היה נראה בן אדם הכי רגיל בעולם, שזה מפחיד. הוא מאוד אהב ספורט, וכן עוד משהו מטריד בו, הוא כאילו מאוד היה, למרות שהוא היה כזה מנומס ומופנם קצת, הוא היה כן חברותי, אבל משהו שהוא אהב לעשות עם חברים שלו, זה היה משחקי חנק. פשוט לחנוק את עצמך במכוון, בשביל הכיף. לחנוק את עצמך? או כן. לחנוק אחר? לא, את עצמך, נגיד, to choke, כאילו, מאוכל. גם, אבל גם כזה להיחנק מאוכל או משהו. לא יודעת למה, זה מה שהם אהבו לעשות כילדים. ופעם אחת הוא הגיע למצב שהוא התעלף מזה, וזה לא שזה הרתיע אותו, להפך, הוא מאוד נהנה מזה כשהוא התעורר והבין מה קרה לו. זה כאילו הדבר הכי מטריד שיש על הילדות שלו. חוץ מזה... איפה ההורים? אני לא יודעת. כאילו... זה מה שהילדים עושים, I guess, שם. לא יודעת. לא רק הוא עשה את זה, זה הפואנטה. היה לו חברים שהם היו משחקים בזה. שזה נורא הזוי. אבל יפנים הזויים. נראה לי הבנו את זה. מעניין אם חברים שלו גם הפכו להיות רוצחים. לא נראה לי. לא חושבת. זהו הקוקולוקו פה. זה נשמע שגם הם. אה, לחנוק את עצמך בשביל הכיף? לא יודעת, שי, מה אתה שואל אותי? אני נגד, כן? ברור שנגד, את אישה שפויה. כן, אבל מה, בנים לא עושים שטויות כשהם בנים? לא כאלה. תזרוק עליהם כדור לראש, לא כאילו, אל תחנוק את עצמך. לפחות הוא לא חנק אחרים. בדיעבד. כאילו, כן. טוב, anyway, הוא מסיים בית ספר, הוא מתחיל לעבוד 2 בסופר, ואז הוא עובר לשכונה קמבוקיצ'ו בטוקיו, והוא עובד שם כסקאוט. עכשיו, אני אסביר מה סקאוט, אבל קודם אני אגיד על השכונה, זה מקום שהוא נחשב קצת לרובע כזה מפוקפק. יש שם המון עסקים שקשורים למין ולזנות. באותה תקופה, זנות כבר הייתה לא חוקית ביפן, וכאילו, יש דברים שמותר לעשות, אבל ספציפית זנות אסור, והעבודה שלו כסקאוט הייתה להיות ברחוב ולנסות לגייס בחורות לעבודות האלה. אז כאילו, העבודה שלו היא נחשבת לחוקית. להציע לבנות להיות זונות זה בסדר. כן, הם כאילו איכשהו ככה אכפו את החוק, כדי שמה שהוא עושה יהיה בסדר. הבעיה שאיכשהו היה עושה את זה, זה לא היה בסדר, כי הרבה פעמים הוא הגיע למצב שהיה מטריד בנות, או שממש מכריח אותן להיכנס למקומות, וזה גרם לזה שב-2010 הוא הביא קטינה למקום כזה, וזה באמת לא חוקי ולא בסדר. לא, כי אם היא הייתה חוקית זה היה לא, בסדר. אבל היו שם כאילו, היו שם בתי עסק שהם, אתה יודע, יותר כמו מועדון חשפנות כזה. זה עוד, לפי מה שהבנתי זה עוד בסדר, אבל ספציפית הזנות היא לא. כאילו יש שם איזה חבל דק בין מה מותר למה אסור. אוקיי? אז הוא בעצם מביא קטינה, ועל זה הוא מקבל מאסר על תנאי. ומה שקורה שהוא מתחיל לקבל שם רע מאוד
השכונה הזאת, אפילו הוא, כן. קיבל שם כן. רע. אז הוא בעצם, בגלל זה, הוא עובר לשכונה אחרת. הוא עובר דירה ב-2017 לשכונה זאמה בטוקיו, ובעצם סוף סוף הוא עובר לגור לבד. בכללי בשביל יפנים, לגור לבד זה חלום, כי קשה מאוד למצוא דירה, וקשה מאוד למצוא דירה בתנאים טובים. והוא רצה הרבה זמן כבר לעבור דירה, ובעצם היה לו מתווך, ובעצם כשהוא ראה את הדירה הזאת במודעה, או לא יודעת איך, אז אפילו המתווך כאילו כבר אמר לו, תקשיב, אתה יכול למצוא משהו יותר טוב, תחכה קצת. אבל תקירו אמר, לא, אני חייב לעבור עכשיו, אני עובר דירה. והוא עובר לדירת כזאת, כמו סטודיו, עם חדר קטן לאחסון, ומטבח באמת הכי צפוף, הכי קטן שיש, רק שיהיה משהו שהוא שלו. ובאותה תקופה הוא כנראה עבר גם איזה משבר, יחד עם העיבוד של העבודה והמעבר, והוא היה מתחיל להגיד לאבא שלו דברים כמו, אני לא מבין למה אני בכלל חי, כאילו, דברים קצת אובדניים. אני כן אגיד שהיה לו יחסים ממש טובים עם אבא שלו, וכשהוא נתפס מצאו אקסיט שלו, והיא טענה שהוא היה מאוד עדין, והוא בחיים לא היה פוגע בנשים. אז לא ממש ברור מה קרה לו שם, כי הוא לא יהיה יותר עדין, והוא כן יפגע בנשים, אוקיי? ומה שקורה שבזמן שהוא בתיווך עם המעבר והכל, הוא פוגש מישהי בטוויטר, אוקיי? קראו לה מיזוקי מיורי, היא הייתה בת 21, היא הייתה בעצמה עם בעיות נפשיות, עם הרבה טראומות, ובעצם היא מצאה בטקהירו איזושהי אוזן קשבת, משהו שהיה לה מאוד חסר. והיא נורא שמחה שהיא יכולה לדבר איתו על דברים, והם היו נפגשים, והיה להם ככה זמן איכות, והוא היה מקשיב לה ועוזר לה ותומך בה, ובעצם קשה מאוד להגדיר אותם כבני זוג, אולי זה היה חד צדדי מהצד שלו, אבל מה שבטוח שהוא השתמש בו בתור כספומט. הוא ניצל אותה לגמרי, כאילו, למשל הוא ביקש ממנה $4,500 לדירה הזאת שהוא קנה, ובעצם בשלב מסוים הוא מתחיל לפחד, כאילו הוא מבין שהוא לא הבן זוג המושלם שהיא הייתה רוצה, שהוא רק לוקח ממנה בתכלס כסף, כן? ומקשיב לה מדי פעם, בסדר. אז הוא מתחיל לפחד שהיא תעזוב אותו. כמה מפתיע בשביל איזה גבר אחר, ועוד יותר גרוע שהיא תתחיל לבקש ממנו כסף, שהוא יחזיר לה. עוד יותר גרוע. כן, כי אין לו כסף. מה אכפת לו שהיא לא תהיה? הוא צריך כסף. ואז הוא מתחיל לרקום איזושהי תוכנית, באמת ממש תוכנית רצח, כדי שהיא גם לא תלך ממנו, אבל גם היא לא תהיה של אף אחד אחר. ומה שהוא מבקש ממנה, זה להגיע לדירה שלו בלי טלפון, ממש נתן לה הוראות, והיא מגיעה, והוא פשוט מתחיל באיזשהו שלב לחנוק אותה, ובזמן שהוא חונק אותה, הוא מבין שהוא אוהב את זה, את התחושה שזה נותן לו, אז במקום לחנוק אותה מהר, כמו שהוא רצה לעשות, הוא מתחיל לעשות את זה מאוד לאט. הוא משאיר אותה ממש בייסורים כמה שהוא יכול, עד שהיא מתה בשלב מסוים, ואז הוא חותך את הראש שלה ומתחיל לנקז את הדם, ומתחיל להיות ריח ממש לא טוב בדירה, והוא מבין שהריח הזה מטריף אותו, שהוא נגעל מזה, אבל אין לו מה לעשות, זהו, כאילו, אין דרך חזרה, הוא כאילו, אני לא יודעת אם באמת הוא ידע מה הוא עושה, הוא כן בדק באינטרנט מראש איך חותכים דברים ועם מה, אבל נראה לי שהכל היה די אימפולסיבי באותו רגע, אז הוא פשוט ממלא אמבטיה ושם מלא מלח שם ושם את הגופה שם, ואז הוא מתעלף, ממש באמבטיה, באותה אמבטיה הוא מתעלף, וכשהוא מתעורר הוא רואה את זה, והוא חושב לעצמו, וואי, זה היה שווה את זה. להתעורר ולראות אותה ככה, זה היה שווה את זה, ואז הוא מוציא אותה מהאמבטיה ומייבש אותה, ומתחיל לחתוך את האור ואת הבשר עד שהוא מגיע לעצמות. הוא עוטף את החתיכות של העצמות והאיברים בעיתון וזורק אותם לפח. את העצמות שגם מסריחות מאוד, הוא שם בקימצ'י כדי להוציא את הריח. ואז הוא שם את
את מה שהוא החליט להשאיר, שזה הראש והעצמות בתוך קופסת קרטון. אוקיי? אוקיי. כל התהליך הזה, על להיפטר מהריח ומהגופה, לקח לו יומיים. ואת כל זה הוא עשה פעם ראשונה בחיים שלו. כאילו... מטורף. כן, חד משמעית. חד משמעית מטורף. אבל הוא פסיכופת על כל הראש. לא אמרתי שלא. אבל כן, זה מפחיד. זה מאוד מפחיד. זה שמיזוקי נעלמה, שם לב לזה חבר טוב שלה שקראו לו שוגו נישינקה, הוא היה בן 20. הוא ומיזוקי היו בקשר מאוד מאוד הדוק, ממש על בסיס יומיומי, כי הוא בעצמו היה מתמודד נפש, והיא הייתה התמיכה שלו. ובעצם הוא באמת היה משתף אותה בהכל ושם עליה הכל, ואני חושבת שזה גם מה שגרם לה לעוד יותר הידרדרות, כי זה באמת קשה כשצריך להכיל מישהו, אבל גם כשצריך להכיל את עצמך ואין מי שיכיל אותך, וזה למה היא מצאה בעצם נחמה בתקהירו, זאת אומרת, זה איזושהי שרשרת פה כזאת. ובעצם שוגו הכיר את תקהירו, כי מיזוקי הכירה ביניהם, וכשהם נפגשו, לשוגו הייתה התרשמות מאוד טובה ממנו, מתקהירו. למה? כי תקהירו ידע לשחק ולעשות טיקי טקה עם כולם. תחשוב בעבודה הזאת שהייתה לו בתור סקאוט, הוא למד באמת לנצל נשים חלשות ותמימות בשביל אינטרסים שלו. הוא היה מאוד טוב בזה, הוא עשה משחקי מוח מצוינים. ובעצם כשהם נפגשו, למה שוגו חשב שהם כאלה חברים טובים? כי תקהירו שהיה מסכים על כל דבר, או שהוא היה מעלה איזה נושא כללי שבטוח הם היו מכירים או אוהבים, ואז בעצם היה איזשהו בונדינג, אבל בעצם לא היה שום בונדינג. הוא היה מנצל את זה שהוא יודע לדבר ולהבין איך האנשים האלה חושבים. וזה כאילו מאוד חכם מצידו, וגם פסיכופתי בו זמנית. כן. כן. ובעצם מה שקורה הבחורה מיזוקי לא עונה לשוגו, הוא מפחד שקרה לה משהו, אז הוא מתקשר לתקהירו, ושואל, תגיד, אתה ראית אותה, אתה יודע איפה היא? ותקהירו אומר, לא, אני לא יודע, אבל תבוא אליי, בוא נבלה קצת. אבל תבוא בלי טלפון. והוא עושה את זה. הוא בא אליו בלי טלפון, והוא בעצם מתנפל עליו, הוא גם קושר אותו, כי הוא נורא פחד שהוא יצליח להביס אותו, כי בעצם הוא גם גבר והוא היה די חזק. הוא שם לו סלוטייפ על הפה, כן, שזה מה שאמרתי מקודם, והוא עושה בדיוק אותו דבר מה שהוא עשה למיזוקי. האופן רצח הוא אותו דבר. חנק, לאט לאט. כן, כל כן, ניקוז דם, אמבטיה, הכל היה אותו הדבר. ואז אחרי שהוא עושה את זה, אז הוא בעצם פותח חשבון טוויטר חדש. היה לו חשבון טוויטר אישי, פרטי, ובעצם אני לא יודעת אם זה רק ביפן, אבל יש להם קטע שיש להם כזה חשבון טוויטר לכל דבר. למשל, חשבון טוויטר אישי, יש לו שם כזה. חשבון טוויטר שהוא לעסק, יש לו שם אחר. כל מיני כאלה, אוקיי? קטגוריות לחשבונות טוויטר. ויש גם סוג של חשבון טוויטר שהוא לצד האפל של החיים, של האינטרנט וכו'. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדבר על התאבדות או דיכאון, חרם, רצח, כאילו דברים כאלה, יש לזה חשבון טוויטר במיוחד, קוראים לזה ימיאקה. ואנשים יודעים שאם הם נכנסים לחשבון טוויטר הזה, על זה הם מדברים. אוקיי? כאילו, זה מצד אחד חכם, מצד שני זה באמת נותן לגיטימציה גם לדברים כאלה, שזה במקרה שלנו הביא אותנו לדברים לא טובים. אבל הוא פותח חשבון ימיאקה, והוא קורא לעצמו שם הטליאן, זה השם שלו, ואני אעלה לקבוצות את הצילום מסך של החשבון טוויטר שלו, מצאתי את זה באינטרנט. התמונת פרופיל שם נורא מטרידה, יש שם בחור כזה בסגנון אנימה, מאוד דומה לתקהירו, ויש לו ממש חתכים על הידיים, וכזה צלקת מאוד גדולה על הצוואר, כאילו מחנק, משהו כזה הזוי, אוקיי? ואני רוצה להקריא מה הוא בעצם כתב על החשבון הזה, אוקיי? בביו, סבבה?
רגע, אני אמצא את זה, זה היה לי כתוב איפשהו. הנה, אוקיי, זה פה. אז הוא כתב בביו על החשבון ככה: אני רוצה להפיץ ידע על תלייה ולעזור לאלו שבאמת סובלים. אל תהססו לפנות אליי בהודעה פרטית. בציוץ מוצמד הוא כתב: אם אתם הולכים למקומות כל יום ודברים לא מסתדרים עם אנשים שאתם פוגשים, אתם תדחקו לפינה נפשית יותר ויותר. ישנם אנשים שניסו להתאבד וסובלים, גם אם לא מראים את זה בחדשות. לדעתי יש המון כאלו, אני רוצה להוות מקום לכוח לאנשים כאלו. השטג התאבדות. אוקיי? עכשיו, מצד אחד, החשבון הזה, כאילו, הוא ניסה לכאורה לעזור לאנשים להתמודד עם המחשבות, לא יודעת, עם הפחדים שלהם מלעשות את זה. מצד שני, הוא כאילו גם היה מעודד אותם לעשות את זה. כאילו היה גם מונע וגם מעודד. וזה מאוד משפיע על אנשים כשהם באמת נמצאים במצב שהם חושבים על זה. זה מאוד מסוכן, והוא ידע להחזיק את הכוח הזה של להניע אותם מלעשות או לא לעשות את זה. ברמה שהוא היה מבטיח להם, כאילו לחלקם, שהוא היה מתאבד איתם. אתה מבין? כאילו כזה בוא נתאבד ביחד. פסיכופת. כן. זה קצת מזכיר לי את אנה. מי? יש הפרעות אכילה. אוקיי. ואז יש את, נגיד, פרו-אנה. שזה מעודד הפרעות אכילה. באמת? כן, בישראל. וואו, לא ידעתי. כן. מזעזע. אל תיפלו לזה. לא ליפול לזה. וואו, אני אקרא על זה כשאני אסע הביתה ברכבת. תקראי על זה, עשיתי על זה עבודה. וואי, מעניין. אני יכול להראות לך. מעניין. אז כן, אז הוא עושה את זה פשוט כאילו, כן, וביפן לא חסר אנשים גם שרוצים להתאבד, זה הבעיה. בכללי. בכללי, לא נכון, אבל ביפן פשוט הכל נורא, איך אני אגיד, לא מדברים על זה מספיק, ובאמת נכון. קשה שם מאוד כחברתית, כי אסור לך לדבר על דברים מכל מיני סיבות, ואין מספיק דגש על הדבר הזה, ואנשים עושים את זה הרבה שם. וזה נורא, כן, ברור, אבל זה עוד יותר נורא שהוא יודע את זה ומנצל את זה. ובעצם הוא מתחיל לדבר עם אנשים שם על דברים כאלה, ולפני שאני אחזור לקורבנות, אני אגיד שבין הרצח השני לשלישי, הוא התחיל לצאת עם איזה בחורה. אני לא יודעת אם היא הייתה קשורה לחשבון הימיאקה הזה, אבל מה שבוודאות הוא היה מנצל את הכסף שלה. ויום אחד היא הייתה אצלו בבית, ובעצם מישהי דופקת על הדלת, ותקירו פותח, וזאת הייתה קוהרה אישיהרה בת ה-15, שבעצם עמדה שם, וכאילו היא באה במיוחד לתקירו. עכשיו, הבת זוג הזאת מסתכלת עליו, ושואלת מה הילדה בת 15 עושה פה, ותקירו אומר, אני עוזר לה נפשית, יש לה בעיות, אני עוזר לה, זה מה שהוא הבטיח גם שהוא יעשה לה, כן? זה לא הוא אמר את אותו דבר לשתיהן, פשוט הוא לא התכוון לעשות את זה, והוא אומר לבת זוג שלו, כאילו, תלכי ותחזרי מאוחר יותר. היא באמת חוזרת מאוחר יותר, אני לא יודעת אם באותו יום או יום אחר, אבל כשהיא חוזרת, היא אומרת, תקשיב, אני צריכה להשתמש בשירותים, אז אני שנייה נכנסת, והוא משתנה מיד, הוא אומר, לא, את לא תיכנסי. כי הוא שם בטח. היא שם, הבחורה. היא שם, כן. ואז היא אומרת, למה, מה קרה? היא נבהלה, היא באמת נבהלה, למה אסור? ואז הוא ככה מסתכל עליה ואומר לה, את זוכרת את הבחורה שאז דווקא? היא אומרת, כן. והוא עונה לה, אז יכול להיות שאני חתכתי את הגופה שלה וזה נמצא שם. עכשיו, היא מסתכלת עליו. לא, זה פשוט הדבר הכי... כאילו, הוא לא מנסה להסתיר. כן. הוא לא מנסה להסתיר. כאילו כן ולא. יכול להיות שחתכתי את הגופה שלה והיא שם. כן, אבל הוא ניסה להסתיר יפה את הגופות. בכל מקרה, כן, אז היא ככה מסתכלת עליו, היא בהלם, היא לא יודעת מה להגיד, מה לעשות. היא אומרת, אוקיי, טוב, אז אני אלך, אני אעביר לך את הכסף כמו שהבטחתי שאני אעשה, ואנחנו נהיה בקשר. והיא יוצאת מהדירה והיא רצה, היא כל כך רצה, היא כל כך נבהלה באמת.
כמובן שהיא לא שלחה לו שום כסף, הם לא היו בשום קשר, אבל היא גם לא דיווחה למשטרה. וזאת כנראה כאילו הייתה אחת הבעיות. לא יודעת, אני לא יודעת אפילו מה השם שלה, כאילו לא מדברים על זה, אבל אולי היא נבלה באמת, והוא ידע איפה היא גרה ומי היא. זה מה שאני חושבת בכל אופן. את רואה שהוא לא רודף אחריך, תרוצי לתחנת משטרה. לא יודעת, אני באמת לא יודעת. וזה בסה, באמת בסה, כי במקום 3, אנחנו יודעים שיש בסוף 9, כאילו... וזה עוד יותר נותן לו גם לגיטימציה להמשיך, אתה מבין? הוא גם מבין שהגיל האידיאלי בשבילו זה תיכון, בנות שאין להן חברה, שאולי משפחות שהן לא הכי תומכות ועוטפות, כאילו הוא באמת מתחיל לנסות לצוד בנות כאלה בטוויטר. ובמהלך החודש הראשון שלו כרוצח כבר סדרתי, הוא רוצח 4, אוקיי? יש עוד קורבן, היא בת 19 אם אני לא טועה, אני אעלה את התמונות של כולן כמובן לקבוצות שלנו. אז הוא רוצח 4 בחודש. כאילו פעם בשבוע יש לו רצח. זה מלא. וזה הזוי שהמשטרה, כאילו... לא, כי כל פעם כשמתקשרים, הם אומרים, כן, אני נערה, היא תחזור. הם תמיד בורחות וחוזרות. לא היה שום חקירה, שום דבר, רק תיקים פתוחים. הקורבן הבא שלו, שהיא תהיה גם הקורבן הכי מבוגר שלו, תהיה איטומי פוג'ימה, היא הייתה בת 26, היא הייתה אימא צעירה מגיל 19, ולבת שלה היו בעיות בריאותיות, וגם ככה היה לה קשה, אז זה גרם לאימא לפתח בעיות נפשיות, ולהרגיש שהיא אימא רעה. בנוסף לבעלה, ולה היו בעיות כלכליות, אז גם הם היו רבים המון על כסף, והיא רק רצתה מישהו שאפשר יהיה לדבר איתו על זה. זהו, זה כל מה שהיא חיפשה, והיא פשוט מצאה את האדם הלא נכון. בסוף היא סיימה את זה בדירה שלו. אקארי סודה בת ה-17 נסעה לתקאירו במשך 24 שעות ברכבות. היא כל כך שמחה לפגוש אותו שיש לה עם מישהו לדבר. היו לה המון בעיות דימוי גוף, כאילו דברים באמת שיש לבני נוער, וזה משהו שהמון חווים, אבל באמת לא היה לו מקום, לא היו לה מספיק תמיכה וחברים כדי להתמודד עם הבעיות האלה, אז היא מצאה אותו, והם עשו כזה יום כיף, היא שילמה על כל האטרקציות ועל האוכל, על הכל, והיא כל כך שמחה, היא ממש אמרה לו, אני כל כך שמחה שאני יכולה לדבר איתך, כאילו דברים כאלה, בשביל שבסוף היא תגמור באמבטיה שלו, אתה מבין? והקורבן הבא שלו גם הייתה בת 17, נצומי קובו, גם סבלה מבעיות דימוי גוף, אותו הדבר, אותו דפוס. והקורבן השמיני שלו בחודשיים האלו הייתה קזומי מריומה, בת 25. היא סבלה מחרדה חברתית, והיא התחילה גם ללכת לכזה סשנים כדי להשתפר, והתחילה להשתפר, ויכול להיות שדווקא בגלל זה היא גם התחילה לדבר איתו בטוויטר והסכימה להיפגש איתו. אתה מבין? כאילו באמת כל הסיפורים פה הם פשוט עצובים, וליבי יוצא לבנות האלה ולתחושות ולרצון הזה שיקשיבו לך ויבינו אותך. וכמו שאפשר להבין לפי המספרים, הוא רוצח באמת בחורה פעם בשבוע, 8 בחודשיים, והוא חשב שזה לא מספיק. ובנוסף לזה הוא נהיה ממש טוב. אם הקורבן הראשון לקח לו להיפטר מכל הדברים, מכל העריכות והגופה ביומיים, אז הקורבן האחרון זה היה 2 שעות. זה לא צחוק. הוא נהיה ממש ממש טוב בזה. ואם כבר כאילו אמרתי את כולם, אז בואו נדבר שנייה על הצורת פיתוי ומה הוא היה עושה איתן, כי הם די היו אותו הדבר בכל הסיטואציות. אז קודם כל, הם היו נפגשים תמיד בתחנת רכבת, הוא היה נותן להם ממש הוראות איך להגיע, מה לעשות, ותמיד לא להיות עם טלפון, תמיד, אסור טלפונים. הוא חשב על זה שיכולים לעקוב אחרי הטלפון, על זה הוא כן חשב, אתה מבין? ואז הם היו לפעמים יוצאים, לפעמים הולכים מיד לבית שלו. בכל מקרה, הוא היה נותן להם וויסקי עם כדורי שינה מרוסקים, וכל פעם כשהן היו מסיימות כוס, הוא היה מוזג להם עוד. מסיימות מוזג, עד שבסוף הן היו מתעלפות. אוקיי?
ופה כאילו התחילה, פה הוא היה מגוון, הוא היה יכול נגיד ללכת פתאום לישון, ולהתעורר, ולראות שהיא עדיין מאולפת, וזה היה עושה לו את זה. או שהיו בנות שהיה פשוט בוהה בהן. בוהה באיזשהו חלק בגוף שלהן. משהו הזוי, באמת. כל פעם הוא כאילו עשה משהו הזוי אחר. סליחה, לפני שהן היו מתעלפות, אני ממש שכחתי, הגיע החלק השנוא עליו, כמובן, השיחות. הוא שנא לדבר איתן, הוא שנא את זה כל כך, וזה יכול לקחת גם שעתיים, לפעמים עם בחורה מסוימת, ובעצם בשיחות הוא היה עושה תמיד אותו הדבר, וזה היה פשוט להסכים על הכל, להגיד, אני מבין אותך, את כזאת מסכנה, גם אני הייתי ככה, גם אני, כאילו, הכי משפטים כלליים, ואז כשהן היו מתעלפות, וזהו, היה בוהה בהן והכל, ואז כמובן מתחיל הטקס שלו, של הרצח. אני אגיד רק שעל הקורבן האחרון, זאת אומרת על אייקו, אנחנו יודעים רק עליה שהוא אשכרה צילם אותה, כאילו תמונות, והוא גם אנס את הגופה שלה. כל השאר אנחנו לא יודעים, והוא גם לא סיפר את זה. אוקיי? וכמובן, בסוף הוא תמיד לוקח כסף, וזה גם משהו שהיה לו רווח מהדברים, לא רק סיפוק, אלא גם הכנסה כלכלית, I guess, אפשר להגיד את זה ככה. ואז אנחנו חוזרים לסיפור עם האח מההתחלה. אז היה לנו את אייקו, שהיא כתבה את הפוסט הזה בטוויטר. הוא רואה שבעצם תקירו, התליין במרכאות, עונה לה, והוא מיד כותב לתליין בפרטי, אני אח שלה, אם אתה קורא את זה, אל תעשה כלום. אני רוצה להציל את אחותי. ואז הוא רואה ממש אחרי כמה שניות, שבצ'אט הוא קרא את ההודעה הזאת, והוא חסם אותו. והאח כאילו, הוא נלחץ, הוא לא יודע מה לעשות. מה הוא אמור לעשות כאילו בסיטואציה הזאת? אז הוא כותב פוסט מהחשבון שלו האישי, הוא אומר, תקשיבו, יש את הבחור הזה, שם את השם שלו, הוא עשה משהו לאחותי, אם אתם יודעים משהו עליו, תעזרו לי, אני צריך למצוא אותו, אני רוצה למצוא את אחותי, לעזור לה. ומישהי עונה לו על הפוסט הזה, ואומרת לו, אני דיברתי איתו, אנחנו גם נפגשנו, היה לנו דייט ממש מוזר, הוא רצה שאני אלך אליו הביתה, אבל אני לא הלכתי, ואני רוצה לעזור לך, אני יודעת מי זה, אני יודעת איפה הוא גר. וככה בעצם הוא פונה למשטרה, והוא יודע מי זה תקירו שירשי, אוקיי? זה לא היה כל כך קשה למצוא בסוף. ואז כמו שאמרתי, המשטרה מגיעה, מוצאים הכל, והוא נכנס למעצר. עכשיו, הוא השתמש בפופולריות שלו, כאילו, הסיפור הזה די התפוצץ מיד, כי זה דרך מאוד מיוחדת, בוא נגיד את זה ככה, לרציחות, ובגלל שהוא נהיה סופר פופולרי, אז הוא אמר, וואלה, אני אנצל את זה לטובתי. כל ראיון שרצו לעשות איתו, כל תמונה שרצו לצלם שלו, הוא היה דורש על זה כסף, והמון כסף. מה הוא היה עושה עם הכסף? קונה חטיפים. באמת, כאילו, אני לא צוחקת איתך, זה מה שהוא היה עושה. הוא היה, נגיד, כל התמונות שיש ברשת שלו, חוץ מתמונות לפני שתפסו אותו, הוא פשוט מכסה את הפנים שלו עם הידיים. וכששאלו אותו למה, אז הוא אמר, אם ישלמו לי מספיק, אני אתן להם לצלם אותי. כזה. אוקיי? עכשיו, הוא נכנס, תופסים אותו כאילו ב-2017, נכון? ואז הוא יושב עדיין במעצר, יהיה גם משפט, אבל בזמן הזה מתחילה קורונה. הוא מאוד פחד מהקורונה, לא כי הוא פחד להיות חולה, אלא כי הוא פחד שאף אחד לא יתחיל לבוא אליו, ולא יביאו לו אוכל טעים וחטיפים. כאילו זה כל מה שעניין אותו. אין מילים. כן. איך אבא שלו הגיב? כי אמרת שהיה להם מערכת אני לא יודעת, אני באמת לא יודעת. אין מידע, כאילו, אני מניחה שהוא היה בהלם. גם תחשוב, זה איך שהוא נכנס לדירה הזאת, הוא התחיל. זה ממש חודשיים. מקטע של חודשיים, זה הזוי. כמה שזה היה מהר. ובסוף כאילו הוא גם, הוא אומר לעורך דין שלו שהרצח הראשון היה לו קשה, אבל כל השאר הם, כאילו ככל שהוא נכנס לזה ועשה את זה יותר ויותר, הוא נהנה מזה יותר. כאילו זה לא שהוא גם אומר אני מצטער, אני רוצה לכפר על מעשיי, כלום. הוא פשוט, באיזשהו מקום הוא גם מתגאה בזה, אוקיי?
וכששאלו אותו, אמרו לו, תקשיב, זה נראה שאתה כנראה תקבל גם עונש מוות, יש לך מחשבות על זה? איך אתה רואה את זה? אז הוא אמר, האמת אני קראתי על זה, וזה נשמע שזה כואב ולא בא לי לחוות כאב. כאילו... אני כאילו מנסה להבין אם מי שמדבר זה ילד בן 7. יש מצב. או כאילו... הוא לא בסדר. הוא לא בסדר. הוא לא בסדר. הקטע גם שאני לא מצאתי איזשהו אבחון, אתה מבין? זה באמת סיפור שאין עליו מספיק פרטים כדי לנתח את הדמות שלו. הוא באמת לפי דעתי כאילו על פסיכופת. כן, ככל הנראה. כי הוא גם לא מצטער, הוא אפילו לא משחק אותה מצטער. הוא מבין רגשות, אבל הוא לא חווה אותם. כן, נכון. הוא כאילו... כן, זה הגדרה של הוא פסיכופת. יכול לשחק את הרגשות. yes, זה בדיוק זה. כן, אבל זה עדיין מפחיד באותה מידה. מאוד. כאילו... הוא גם הכי רגיל, זה לא שתגיד, היה לו ילדות קשה, התעללו בו, כאילו, משהו כזה. הוא מהמתעוללים בטח. כן, הוא היה חונק את עצמו. כן. אז מה שקורה שבאמת ב-2020 מתחיל המשפט שלו, משפט מאוד מדובר, וכאילו, באמת, זה היה מאוד בחדשות. הוא מתחיל את המשפט עם 18 אישומים, רצח 8 נשים, רצח וגניבה מגבר, כאילו הבחור, ביטור ועוד מלא אישומים כבדים, כאילו באמת אין לו סיכוי לצאת מזה נקי. הוא היה סופר אדיש במשפט, הוא היה כזה מתמתח בכיסא מרוב שיעמום, כאילו אתה יודע, כשאתה מתמתח כי נמאס לך לשבת, כזה. והוא היה, באמת, הוא כמעט לא ענה על שאלות, לא היה לו אכפת באמת משום דבר. הטענה של העורכי דין שלו, שזה הכי מעצבן אותי, אני לא אוהבת עורכי דין שהם בעד רוצחים. אני מבינה שזה עבודה שלהם, אבל הם טענו שהבנות האלה גם ככה רצו להתאבד, אז הוא פשוט עזר להן. זה מעצבן אותי הטענה הזאת, זה לא טענה. זה לא טיעון בשום צורה. מה גם שאני שכחתי להגיד, אבל... כשתקהירו ענה לאייקו בטוויטר, הרי יש התכתבויות, זה לא שאפשר להסתיר את זה. אז אייקו ענתה לו, אני לא בטוחה שאני רוצה להתאבד, אני פשוט אולי רוצה חבר שמישהו יקשיב לי. זאת אומרת, לא כולן רצו להתאבד, זה פשוט היה הדרך להשיג תשומת לב ואמפתיה. זה אחלה זמן להתעכב. יאללה. רוב הפעמים יש סימנים מקדימים. אם בן אדם ירצה להתאבד, הוא ירצה להתאבד, יראו את זה. אבל רוב הזמן זה תשומת לב. כאילו, ואם יש פה מישהו בקהל שמכיר מישהו, או שהוא חווה את זה, יש את עמותת ערן. נכון. נורא חשוב. אולי נשים טלפונים של ערן נשים בזה של הפודקאסט, של הפרק. כן. תוציאו, תשחררו, תכתבו. יש הרבה דרכים. בטח, אפשר תמיד גם לפנות לגורם, אתם לא צריכים תמיד לעשות אתם משהו, אבל אם שמתם לב, זה מאוד חשוב לעשות עם זה משהו, לא להתעלם. לא חייב לקחת את האחריות, כי זה באמת קשה וזה מאוד מלחיץ, אבל תמיד יהיו אנשים שיעזרו. נכון. זה מאוד חשוב. אבל כן, אז במקרה שלנו הם כאילו, אני לא יודעת, איך אפשר להוציא דבר כזה מהפה, העורכי דין, לא יודעת, אבל בסדר, זה העבודה שלהם. מה שאותי יותר עצבן, שנכון במשפט, אז העורך דין שלך שואל אותך שאלות, וגם העורך דין מהצד השני. אז כשהעורכי דין שלו שאלו אותו שאלות, בנוגע לרצח, מה שהוא עשה, הוא היה עונה להם, אין לי כוח לענות על השאלות שלכם. כאילו... לא, הוא לא בסדר. כן, זה בטוח. וכן הוא ענה על שאלה אחרת, אתה יודע, שואלים לפעמים רוצחים, אם לא היו תופסים אותך, מה היית עושה? היום. ובדרך כלל הם כזה אומרים, הייתי מזכיר את עצמי, הייתי מפסיק, סתם, כאילו כדי להבין את הטיפוס של הבן אדם. הוא היה ממשיך. הוא אמר, אני הייתי ממשיך, והוא אמר שלדעתו, רצח זה בסדר, כל עוד לא תופסים אותך.
כאילו, הוא מבין שזה לא בסדר, אבל מבחינתו זה לגיטימי לעשות את זה. כל עוד אני חופשי, אני אעשה את זה. כן, כמובן שלא היה לו שום רגשות, לא לקורבנות, לא למשפחות שהיו שם. באמת לא יבחנו אותו במשפט, משהו? לא מצאתי אבחון רשמי. איזה מוזר. אבל כנראה שזה פסיכופת עם עוד כל מיני בעיות. עם עוד כל מיני בעיות, כן. בסוף, מה שהכי חשוב שהוא מקבל גזר דין עונש מוות, וב-27 ליוני 2025 הוא הוצא להורג, זה ממש לפני שנה. ממש כאילו השנה. כן, לפני כאילו שנה. שלפני שנה. כן, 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 הוא היה בן 34, וזהו, הוא לא איתנו, וטוב שכך. כאב לו? לא יודעת. אצלם זה בתלייה, אז כנראה שכן. יופי. זה לא נחמד כמו באמריקה. זריקות. בסדר, שיסבול. כן, הוא חיכה לעונש מוות כמה, 5 שנים? מה, תלייה זה חנק, הוא רגיל לחנק. הוא חנק את עצמה, הרי הוא אהב את זה. לא עם חבלים, אבל זה היה אקספיריאנס חדש. כן. לא, באמת, הסיפור הכי הזוי שנראה לי שמעתי. באמת? כי כאילו, הבן אדם, כאילו, הוא לא מודע למציאות, אבל הוא מודע אובר למציאות. כזה. כן. כאילו, לבוא לחברה, להגיד לה לא להיכנס למקלחת, כי יש שם את הגופה, כאילו, היה לו אומץ. או שהוא היה טיפש. או טיפש, או אמיץ מאוד, אני כאילו באמת לא יודע להבין אותו. כן. אבל... הוא גם עם השוטרים לא ניסה יותר מדי, הוא מיד הראה להם. כן, היא שם. כן. כאילו... זה היה קל לתפוס אותו, פשוט אף אחד לא חיפש, זה גם כשל של המערכת. נכון. הוא כנראה ידע, הוא הרגיש שזה מה שיהיה, הוא אמר, כל עוד לא תופסים אותך, אז מבחינתו זה בסדר. ברגע שהשוטרים באו אליו, ואמרו לו, איפה היא? תפסו אותי. נכון. היא שם. כאילו... הזוי. כן, כן, זה סיפור מוזר. האמת שהתחלתי לעבוד עליו לפני המון זמן, ואני חזרתי אליו עכשיו, וזה היה כל כך מוזר, כאילו... שכחתי מלא פרטים, וזה היה כזה פתאום מעניין, זה הצית אותי. כי זה גם נושא חשוב, זה גם לא היה לנו, לדעתי, משהו מהסגנון הזה. לא, אבל אני זוכר שהזכרנו את ערן מתישהו. יכול להיות. הזכרנו באחד הפרקים. יכול להיות. אנחנו נשים, צריך לשים את הטלפון. נשים את הטלפון שלהם. אני אוסיף את זה. חשוב. כן, אבל נהנית? כאילו, סך הכל. סך הכל. כן, היה מעניין. יופי. יש לך שאלות? לי? לא יודע, משהו שרצית לשאול אותי? לא חושבת. לא נראה לי. אותי מעניין מה אבא שלו חשב. לעולם לא נדע, I guess. כנראה. כן. אז נתראה בפרק הבא. נתראה ברצח הבא. ביי.